היי חברים, היום נשחק בזה, שכחתי איך קוראים למשחק הזה. אני צריך ללחוץ על הלימון? מה לעזאזל? אוקיי, אז עכשיו לקנות לימון, להרוויח כסף על הלימון? מה לעזאזל? במשחק הזה המטרה היא בעצם אין לי מושג, כאילו להיות סוחר עשיר לסוכן עשיר עוד יותר. ייי! אני יכול ללחוץ על העכבר שעות, אבל זה לא באמת יביא לי כלום. הלוואי וכל דולר פה היה באמת אמיתי. קדימה, עיתונים, עכשיו בואו נמכור את הלימונים ועוד קצת. לקנות עיתון? לא, לא לקנות. וואו, זה נורא משעמם. אבל זה מלמד, זה משכיל. זה גורם לי להשכיל יותר עכשיו. טוב, נראה לי אני כבר אקנה קצת, אני מתחיל להרוויח. מה לעזאזל קורה פה? משהו חדש, מכונית. car. This is a car, man. אוקיי, לימונים, עיתונים. וואו, אני אוהב את המוזיקה ברקע, זה מגניב. ייי, הרווחתי כסף. מה לעזאזל? אוקיי. אני אוהב איך שהכל מתקדם במשחק הזה במהירות. הלוואי וזה היה ככה גם בחיים. תראו כמה כסף אני מרוויח, מה לעזאזל? וואי, יש לי 1,200, וואו, אני כבר לא יכול לספור. לקנות או לא לקנות? מכונית. וואו. $1,000 בכמה שניות. 2,000, 3,000, מה לעזאזל? ייי. אני מאוד רוצה שזה יהיה ככה גם בחיים. או רק אם זה היה ככה בחיים. הייתי מיליונר. באמת. יש לי עכשיו קצת תקלות בעכבר. איזה מאפן. משחק שכזה. לעזאזל, והנה כבר 7,000. אני זוכר וואו, זה אחד המשחקים הכי חסרי פואנטה ביקום. בואו נמכור. אוקיי. ייי, משלוחי פיצה. דליברי פיצה. לימונים. הערך של הלימונים עולה. והפיצה. פיצה דליברי. וואו, זה ממש משחק למשועממים. כמוני. זה רק סרטון הדרכה, חשבת שזה איזה משהו פשוט כזה שמוסיף למשחק. היי! יופי, עכשיו אני יכול לראות מה? יהיה דונט וחסילונים וקולנוע כמה יהיה, כמה דברים יהיו. לא הרבה נעשה. טוב, הערך עולה לבד, אז אני כבר לא יודע מה לעשות. שופ, ברור.
איך אני קונה זהב? חרא כזה. אני לא אוהב את המשחקים האלה טוב, עכשיו בואו נמכור נבזבז קצת כסף. אני רוצה לקנות דונט. אני חוסך כל מה שיש לי. דונט! קש. מה הדבר הבא? אנחנו כבר ממש עוברים לדברים. הערך של לימונים עולה, אבל אני צריך להעלות את הערך של העיתונים. תראו עד כמה הוא יורד. הדונטים מתחילים לקבל תאוצה. אוקיי. ייי, קונים הכל, אני עשיר. תראו כבר כמה כסף יש לי. 88 מיליון או 1,000, לא 1,000 מיליון. לא יודע אוף, למה הדונט לא נאכל? אני רוצה אנימציה מגניבה. אוקיי, זה בהחלט משחק מוזר, אבל זה לא במה לרשת. אוקיי, אני כמו מטורף. עושה דברים כאלה. בואו נראה דברים. בואו נראה, אני רוצה ללחוץ פה. מה יקרה? לקנות או לא לקנות? זו השאלה. לקנות. בזבזתי את הכסף. מנג'רס.
או, נלך עליך כי אתה מגניב ועולה פחות. או יותר, לא. לא פחות. לא משנה, הוא מגניב, אז הלכתי אליו. וואי! מרוויחים. דונט וואו, זה מה שהוא עושה. חשבתי שהוא נאכל, אבל הוא פשוט קופץ עם כל הריבה מוזר. הנה, הוא עושה את זה עוד פעם. לא שמתי לב. עיתון. אמרתי לכם שהעכבר עושה לי קצת בעיות, אז הנה. זה מה שקורה כשלא מחליפים סוללות לעכבר. וואו. הנה זה. או אלוהים. ללחוץ. טוב. נראה לי כן. אני אולי אשחק עוד קצת במשחק הזה, אבל אתם אני די בטוח שאפשר להפסיק את הסרטון, אז יאללה ביי ונתראה בסרטון הבא.